בואו נראה. יאללה, תשובה. קול של מה זה? קול של פעמונים. של פעמונים? זו תשובה לא נכונה, ידידי, סורי. חברים, קדימה, תקשיבו טוב טוב לקול שאתם שומעים. חברים, זה קצת קשה. בואו נעלה את הפרס קצת יותר, אולי זה ייתן סדרייב לצופים שלי. בואו נשים ככה. תודה רבה. 1,500 שקלים. זה סאונד שהוא קצת קשה להבין מאיפה הוא מגיע. תקשיבו טוב טוב, שימו לב. חברים, זהו. אתם חייבים לעלות על זה. 1,500 שקל. אני העליתי לכם את הפרס. אני אומרת לכם, אני יודעת שזה קצת יותר מסובך מהקודמים, וזה באמת בגלל שאני מחפשת תשובה מדויקת. אני רוצה לדעת קול של מה אתם שומעים כרגע. אז תקשיבו טוב טוב, תרימו את הווליום, ממש תרימו את הווליום למשלת. בואו נראה אם אני מדברת. שלום, לילה טוב. שלום, לילה טוב. עם מי אני מדברת? עם חן. חן, מה הקול שאת שומעת? שומע. עם חן, לא בא. סליחה, טעות שלי. חן, איזה קול אתה שומע? של הגלת, של הגלת סופר. הגלת סופר, לא, חן. זה קצת מבלבל, אני יודעת, זה קצת מבלבל. חברים, בואו נשמע את הסאונד שוב. תקשיבו, זה באמת קצת קשה, אני יודעת. שמעו טוב טוב. אוי, אני רואה שהפרס שלי עלה ככה במפתיע. תודה רבה ככה למי שדואג, לעורך היקר שלי שדואג לכם גם. והעלה את הפרס ל2,000 שקלים. זה באמת פרס ממש גבוה. תודה רבה לך יובל. 2,000 שקלים. זה הפרס שאנחנו משחקים עליו עכשיו. עכשיו באמת, תתרכזו טוב טוב ותגידו לי מה הקול שאתם שומעים. שימו לב. שימו לב, 2,000 שקלים זה פרס מטורף. זה קול. אתם יודעים, אתם שומעים עכשיו סאונד, ואני רוצה לדעת מהו הקול שאתם שומעים. מזהים? יאללה. אז אם אתם מזהים, תתקשרו למספר הטלפון שלנו 013 פעמים 4. אתם יודעים מה? בואו נשים את זה עוד הפעם ככה, אולי תצליחו להקשיב טוב טוב. בואו נראה. 3, 2, 1. 3, 2, 1. קדימה. במיוחד בשבילכם. שמעתם? הקשרתם? אתם מזהים? אז תתקשרו למספר הטלפון שלנו 013 פעמים 4. עלות שיחה היא 6 שקלים. אני מזכירה לכם, הפרס שלנו כרגע עומד על 2,000 שקלים. זה באמת פרס מטורף לשאלה כזו. אז תסתכלו. אין כל כך על מה להסתכל. אני השמעתי לכם המון פעמים את הסאונד שלנו, ואני רוצה לדעת איזה קול אתם מזהים. קול של מה? איזה סיטואציה זה מזכיר לכם? איזה מקום זה מזכיר לכם? האם זה קשור לאיזה מקום ספציפי שאתם מבלים בו אולי? רמזתי יותר מדי. באמת יותר מדי. רמזתי המון. אני יכולה להגיד שזה מקום שאתם מכירים מאוד טוב. אתם מבלים בו כמעט כל לילה, כל בוקר. תקשיבו טוב טוב. הקשבתם? תהיו קשובים, זה הכי חשוב במשחק הזה. שלום, לילה טוב, עם מי אני מדברת? ערב טוב, את מדברת עם שלומי. שלומי, תקשיב, מה הקול שזיהית? אני רוצה לדעת. שלומי? אני לדעתי זה ידית משיכה של מכסחת דשא. תשובה לא נכונה, שלומי. לא. תקשיב. זה באמת קצת קשה, אני יודעת. בואו נשמע עכשיו כמו שצריך, קדימה. בואו נשים את זה שוב, בשבילכם במיוחד. 3, 2,
1. יופי. עוד הפעם. 3, 2, 1. זהו. עכשיו אתם חייבים לעלות על זה. קדימה. איזה קול אתם שומעים? מה זה מזכיר לכם? סיטואציה, מקום, למה זה קשור? מה אתם שומעים? תנסו ככה לעצום את העיניים אפילו ולנסות לחשוב מה הצליל הזה. 3, 2, 1. קדימה. קדימה. גם אתם יכולים לעשות את זה ממש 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 ממש. אתם יכולים לעשות את זה. בקיצור, זה קצת יותר קשה. אבל בואו נשים את זה שוב. קדימה. 3, 2, 1. אוקיי. בואו נשים את זה שוב כדי שהצופים שלי ישמעו טוב, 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 טוב. שימו לצופים שלי כמה שיותר. אני רוצה שמישהו יעלה. באמת, אני רוצה, יובל, העורך היקר שלי, תקשיב. זה קשה נורא לצופים שלי. אז אני רוצה שתשים כל הזמן את הצליל הזה. אני רוצה שיעלו על זה. אני רוצה לתת 2,000 שקלים למישהו. בואו נשים להם את הסאונד שוב. קדימה. 3, 2, 1. חברים, שימו לי את הסאונד בבקשה. עוד הפעם, זה לא מספיק. יופי, תקשיבו טוב טוב. תהיו קשובים לסאונד, תהיו קשובים לקול שאתם שומעים. אתם יכולים לעשות את זה. תקשיבו, זה קשה. בואו נעלה עוד קצת את הפרס, קדימה. בואו נעלה את הפרס. בואו, בבקשה, תעלו לי עוד קצת את הפרס. זה קשה, זה באמת קשה לצופים שלי. בואו נעלה את הפרס, זה באמת באמת קצת קשה. תודה רבה, 2,500 שקלים, שימו לב. שימו עוד הפעם את הסאונד. שימו קצת יותר. בואו נראה, בואו נעזור לצופים היקרים שלנו. קדימה, תקשיבו טוב טוב. חברים, אוקיי, אני חושבת שאני יודעת על מה מדובר. אני יודעת על מה מדובר. אני יודעת ממש על מה מדובר, אני עליתי על זה. ואני ממש רוצה שצופה יעלה על הקו, ואני מקווה מאוד שהוא גם עלה על זה. אז קדימה, חברים, תנסו להבין מה זה הקול הזה, לאיזה סיטואציה זה קשור, לאיזה מקום זה קשור. 2,500 שקלים. מי שייתן לי את התשובה הנכונה, ייקח 2,500 שקלים. אז תקשיבו טוב לקול. מעניין אם אתם חושבים כמוני, מעניין אם אתם חושבים שזה מה שאני חושבת שזה. אז קדימה. בואו נראה מי חושב כמוני, מי יודע מה זה הקול הזה. בואו נראה. שלום, לילה טוב, עם מי אני מדברת? עם בן מרחובות. בן מרחובות, תקשיב, האם אתה יודע מה זה הקול הזה? אני יכול לנסות. יאללה, בוא תנסה. זה הווילון באמבטיה? כל הכבוד! זה גם מה שאני חשבתי. תשובה נכונה. 2,500 שקלים שלך, מה תעשה איתם? כל הכבוד, זה מטורף. הנה, תסתכלו, זה וילון אמבטיה. חברים, זה היה קשה קצת. אבל בואו נראה עוד הפעם את התשובה, תסתכלו טוב טוב.